מורות ומורים בכל העולם כבר יודעים, יש דרך חדשה ללמד עברית. נפלאות, תוכנית חדשנית מבית מתח ללימוד עברית לבית הספר היסודי, שאיתה הילדים באמת מדברים עברית. כל התלמידים בכיתה, באמת, בלי יוצא מן הכלל, קוראים וכותבים. להרגיש נוח להחזיק בשפה הדבורה, אני מרגישה שזה הכוח הכי גדול של נפלאות. סוף סוף הילדים שלנו מדברים. שלום, אני רוצה לידה. נמון. לא, אני פורר בבית. בעזרת הסביבה הדיגיטלית וספרי הלימוד, כל שיעור עם נפלאות הופך להרפתקה מהנה ומרגשת. התוכנית היא מאוד מאוד אינטראקטיבית, שולבת בסרטוני וידאו, בקטעי שמע עם אנימציות. מה אנחנו עושים עכשיו? הנה חולצה אדומה. יובי! הם ממש מחכים לפגוש את הדבר הזה שוב, את הדמויות, את הצבעוניות, את החוויה החיה הזאת. הדמויות של נפלאות זה כאילו יש להם חברים חדשים בכיתה. נפלאות היא סדרה צומחת, שמלווה אתכם מראשית קריאה ועד לכיתה ה'. לכם ולתלמידים יש בית ללימוד עברית. בית ספר שמשתמש בתוכנית נפלאות נתן מתנה לתלמידים שלו. פשוט עובד, הילדים מדברים בעברית ונהנים מכל רגע. אני באמת מאוד מאוד אוהבת את התוכנית הזאת. מאוד מאוד אוהבת אותה. נפלאות, ככה מלמדים היום עברית.